לחשוב אחרת. אם הייתה אפשרות אולי שהוא יעשה משהו אחר, אז אתה אומר, אוקיי, בוא נבדוק מה האפשרויות. אבל אתה ניצחת בפועל, לא בתיאוריה, מבחינתך, אם אתה מסוגל, כאילו, אתה לא יכול לדמיין את המלך נשאר שם. אם שנינו, זה שני השאר. כאילו, אתה מכניס אותו למצב שמחויב שהוא מת. נכון. אז כבר אין טעם להרוג אותו. כמו בסרטים, נגיד, שיש את הקטע של שניים רבים, ואחד לא רוצה להרוג את השני, אבל הוא רוצה לגרום לו להבין שהוא יכול להרוג אותו. אז הוא עושה את כל הטקס, עד שמביא אותו למצב שיושב מעליו, עם אחרת ככה, שיושב מעליו עם הזה, ואז הוא מוריד את הגרזן, והוא עוצם את העיניים, ואז הוא רק שומע את הבום, הוא פותח את המורה, אתה רואה, יכולתי להרוג אותך, אבל לא רק אותך, כאילו, כאילו, תבין שאפשר, כאילו, לא יכול, נכון שאתה בטוח שאתה, יפה. אתה לא באמת רוצה זה, עכשיו מה הבעיה? אני רואה שזה כאילו כדי לחסוך זמן, לצורך העניין. מסוגל לפעול זה כדי לחסוך זמן? עכשיו אתה אומר, אז אוקיי, עכשיו השאלה היא אחרת. אם באמת זה מחויב, שברגע שמגיעים לשחמט, שהמלך מת, אז למה הוא שאל מלך התחילה, הוא הצליח לעלות על דעתו, אבל לא אכלתי את המלך, אני רוצה שהוא יזוז ולאכול אותו, למה הוא הביא את זה? הרי זה מחויב שהמלך יאכל. אז למה בכל זאת הוא ידע את האופציה הזאת? למה אני רוצה לאכול את המלך? מה אמרנו? אמרנו שלמה בפועל לא עושים את המהלך של אחרי השחמט? למה? כי אין טעם, זה מחויב ואין אפשרות, אין את האופציה, זה מחויב מצד ההגדרה, מצד ההגדרה, הוא מת המלך. עכשיו אם זה נכון, זה מחויב מצד ההגדרה, אז איך יכול להיות שאתה העלית על דעתך את, את, את האופציה שהמלך יעשה עוד פעולה ואז אני אוכל אותו? יש איזה סוג של תסכול, שכאילו כל מטרת המשחק פה, כאילו אני רואה איזה סרט שיש את הרע המרכזי, ואז מגיעים לקטע שבא להרוג את הרע, וזה הדבר היחיד שהוא לא עושה. כן, אבל אני שואל שאלה ספציפית, מהאחר שמחויב במציאות שניצחת, אז למה העלית על דעתך, אמרת וואלה, אם אני הייתי מחוקק, הייתי אומר, טוב, תעשה מה שאתה רוצה ואני עכשיו מוכר לך. למה? תקשיב אותה רציונל. אבל למה? אבל למה? אבל חווית, מחויב המציאות שניצחת את המלך. לא קרה. למה לא קרה? קרה, מחויב, מחויב. רגע, אני מסביר את השאלה. יש פה תהליך שקרה לו במוח, אני מסביר את הרציונל מאחורי התהייה שלו. לכאורה, הגעת לשח מת, שח מת, זהו. לא משנה מה מלך יעשה, הלך עליו. אתה זוז מן השמאלה, במהלך הבא אני אוכל אותך. מחויב שהוא מת. אוקיי, נגמר המשחק, אדם נכנע. אתה אומר, לא, לא, לא. תזוז בבקשה, תן לי לאכול אותך. למה? למה אתה לא? לא ראינו דם. לא, אבל לכאורה, בסדר, הוא בכל מקרה לא הולך לשבור את המלך לשתיים, הוא צריך לשחק איתו עוד משחק. לא, הוא רוצה שהוא יסתיים. לא, הוא רוצה שהמשחק יסתיים בצורה אחרת. נכון. כן, אבל למה הוא רוצה, לכאורה, אני שואל פה שאלה. הרי תמיד אני מסביר שמשהו שמחויב פירושו שאתה לא יכול לחשוב את ההפך שלו, נכון? אם זה מחויב, אז אתה לא יכול לדמיין את ההפך. אז הנה אנחנו רואים את האלבם, ויש עוד דבר שאני תמיד מסביר, שאם משהו מגיע לבחינת מחויב, אתה כבר לא יכול לרצות משהו, אתה לא יכול לסבול מכך שזה לא קורה, כי מחויב לך שלא יכול לתפוך. אם אתה בטוח שמשהו יכול לקרות, אם אתה בטוח שמשהו הולך לקרות לך רע, ואתה לא מסוגל לדמיין שהוא לא יקרה, אז אתה כבר לא סובל ממנו, כי אתה לא יכול לדמיין שהוא לא יקרה. יש בזה סיפור שלם. עכשיו פה השאלה, הנה מחויב שהמלך יאכל, ובכל זאת הוא עדיין אומר, לא חווה את זה. אני, זה לא, למרות שזה בבחינת מחויב. שימו לב שאמרתי בבחינת מחויב, לא אמרתי מחויב. למה? מה זה? תכף תבין. למרות שזה בבחינת מחויב, למרות שזה נראה כמחויב. אף על פי כן, הוא לא באמת חווה את זה כמחויב. לא, אני אומר, רגע, רגע, זה לא הסוף. כן, אבל איך יכול להיות אבל איך יכול להיות שאתה מביא את עצמך למהלך בשחמט, שבו אתה יודע בוודאות של 100% שהמלך במהלך הבא מת, אם הוא לא חווה את זה, אולי הוא מסיים את המשחק, נכון? הוא אומר, רגע, מה פתאום? לא ניצחת אותי, עוד לא אכלת לי את המלך. נגיד לדוגמה שמישהו עושה לא שחמט, הוא לא אומר, תקשיב, אבל לא ניצחת אותי, עוד לא אכלת לי את המלך. אתה יודע שהוא אכל לך את המלך, נכון? יפה. אז מה הסיפור? אז למה שזה הפוך? אתה אומר, לא, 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 בבקשה, תעשה עוד מהלך, אני רוצה לאכול אותך. מה הרציונל? הרי לכאורה זה מחויב, מחויב במציאות שניצחת את המלך. אז למה בעצם אתה עדיין ממשיך לרצות דבר אחר אם מחויב במציאות? לדעתי זה מחויב בדמיון. למה מחויב בשכל?
לא, בדמיון שלו הוא רואה, הוא רוצה לראות, הוא רוצה לראות את השחיטה, הוא רוצה לראות את הדרכות. אבל למה יש לו צורך רגשי לראות את השחיטה אם מחויב לו שהשחיטה בוצעה? אתה הבנת את השאלה? כן. מאחר שמחויב ברציונל שהמלך ימות, אז למה יש לו את הצורך? זה קורה בפועל, זה משהו אחר, כי הוא רוצה יותר. לא, אז אני בספקטיבה שבה זה לא מחויב. איזה שאלה? זה לא פרספקטיבה של המשחק, זה הפרספקטיבה שאני מדבר על החיים האמיתיים נגיד. אם הייתי עומד מול מלך אמיתי, באמת הייתי צריך להרוג אותו כדי... אז מה, אבל אתה עכשיו במשחק, עוד פעם, אתה עכשיו פיזית במשחק שחמט? כן. מה קורה את זה? ריכוז. עוד פעם, אתה עכשיו במשחק שחמט? אתה מבחינתך הגעת? למצב שבו אתה בטוח ב-100% שניצחת. המלך לא יכול לעשות שום דבר כדי להינצל, אמת? Yeah. איך יכול להיות שמתעורר בך הצורך והרצון בכל זאת שזה יקרה? לראות את המלך אף מהלוח. אתה יודע, יש תפיסה שמשהו מחויב, מחויב. אתה יודע, שזה לא מתממש, אז כאילו אתה... למה? אבל ומה האמת? שזה יתממש, כי זה לא יכול להיות אחרת, לא? זה לא יתממש, כי אתה מחויב לסוף בראש, אני לא יודע אחרת. זה נגמר לפני שזה קרה, כאילו. למה? אבל מחויב שזה יקרה? מה זה מחויב? רק הוא שמחויב, שאין אפשרות אחרת, נכון? מה אמרנו הרבה פעמים? שכשאין אפשרות אחרת, אתה לא יכול לחשוב על ההפך, נכון? כן. הסברתי הרבה פעמים שכאשר אין אפשרות אחרת, אתה לא יכול לחשוב על ההפך של הדבר. בזמן נתון. אז אם אתה מגיע להבנה שאין אפשרות אחרת שהוא ינצח או יברח, כיצד יכול להיות שמתעורר בך הצורך לראות בפועל את המלך, זז ימינו שמאלה? הרי מחויב שניצחת, למה אתה צריך ל... איך יכול להיות שאתה לא חווה את מה שאתה יודע? זאת אומרת, הנה, אני יודע במחויב, ואני לא חווה את זה. אולי הוא משחק לשחקן אימון. אה? אולי הוא רואה לשחקן אימון ואותו לא רואה שהוא ניצח. בוא נניח שהשחקן אימון אומר לו, ניצחת אותי. אולי זה לא מחויב. אה? אולי זה לא... לא, הוא שיחק מול השחקן אימון, ושחקן אימון אמר לו, טוב, ניצחת אותי. הוא אומר, לא, איך ניצחתי אותך? תזוז עוד אחד, בוא נבדוק אם כן או לא. מה נבדוק? מה, אתה לא רואה ש... מה, ברור לך שניצחת? מה תגיד לו, לא ברור לי? כי העובדה היא שהמלך עדיין... מה תגיד לו, לא ברור לי? כן, אבל זה כמו להרוג מישהו מת, זה כמו הוא כבר מת. רגע, האם אנחנו נראה מציאות שניצחת? האם יש דרך שהוא יברח? לא, אז איך יכול להיות שאתה לא חווה את הניצחון ב-100% כמו אם באמת היית לוקח את המלך ושובר אותו? כי זה רק משחק, כי זה רק משחק. וזה לפי החוקים של המשחק, כלומר... אבל גם אם אתה תאכל אותו במהלך הבא זה לפי החוקים של המשחק. אתה אומר, רגע, אולי אני אכלתי אותו לפי... אולי לא באמת אכלתי אותו, אולי לא באמת ניצחתי אותו. ברור שזה לפי החוקים של המשחק. מצד חוקי המשחק, ניצחת אותו? האם קיימת אפשרות שמצד חוקי המשחק לא ניצחת אותו? לא, אז למה, אז מה אתה רוצה לנצח אותו במשחק, נכון? אתה לא באמת רוצה להרוג את המלך, אתה רוצה לנצח את המלך. המצד חוקי המשחק אחד את המלך, אז למה אתה, למה, מאיפה מתעורר בך הצורך לראות בפועל את המלך אף החוצה? התשוקה לממש את ה... אבל למה, אתה יודע מה אני שאלתי לך? אנחנו... אל תראי לי אמרת התשוקה. שמעת את הדבר השאלה. אה? לא, הבנתי, למה את הבנת מה השאלה? למה הוא לא מסופק כאילו מחויב? כן, מאיפה בא למחשבה הקרימינלית הזאת? לא, שעשה להיות מהלך, אני רוצה להעיף את המלך מהלוח. אני רוצה לדעת, זה כאילו לא מסתובב. איך אתה יודע לו? איזה מוח מופרע? איזה מוח מופרע? איך חשב כזה? כנראה קרסה. זה קשור, זה כאילו מעניין שלו. השאלה? זה כאילו שהוא לא מסתובב במהות, הוא עושה כאילו להיות בצורה שלו. אבל למה? אבל אם מחויב המציאות, מה זה רוצה לראות את מחויב המציאות שניצחת? כן. זה גמר. אבל הוא רוצה לראות את הצורה. אבל איך יכול להיות שהוא רוצה לראות את זה אם הוא בטוח ב-100% שזה כבר קרה? זה לא בטוח ב-100%. תראה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה מתרגש למשהו רק אם אתה לא יודע אם הוא יקרה או לא. אבל אם היית יודע ב-100% שזה יקרה, זה כבר לא מעניין אותך. אז תראה, נגיד דוגמה. נגיד שהיית יודע מראש כמה יצא המשחק, הוא לא מעניין אותך. זאת אומרת, אני כבר יודע מי ניצח. עכשיו, זאת אומרת, אני יודע. לא, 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 אבל לפעמים במשחק אתה אומר, אני יודע אם ניצח, אבל רוצה לדעת, אבל איך הוא ניצח? אבל אם היית יודע כמה ניצח ואיך ניצח, והיית זוכר את זה לפרטי פרטים ויודע בדיוק מה קרה, ואני צריך לראות את זה עוד פעם? לא, אני כבר יודע. זאת אומרת, שאם זה ודאי לך מה הולך להיות, זה כבר לא מעניין אותך יותר. אם אתה יודע בדיוק מה הולך להיות, זה לא מעניין אותך. עכשיו פה בשחמט, אתה יודע בדיוק מה הולך להיות.
אתה יודע, אם הוא יזוז לפה, אני אוכל מפה, ונגיד שהוא נשאר רק אופציה אחת, ואתה יודע שאתה הולך לאכול אותו בנקודה מסוימת. אז למה בכל זאת הוא רוצה? למה בכל זאת? למה בכל זאת? שאלה, אתה לא משתה שאלה. אולי תעניין כבר. לדעתי, אם אני מביא את השורש שלה, אם אני מביא את השורש שלה... מה התשובה, מה התשובה? לא, אני רוצה להסביר לכם שהשאלה הזאת, השאלה הזאת היא לפעמים מגיעה בעוד צורות. כמו לדוגמה, אני מבין שזה לא משנה, למה לא מרגיש את זה? או אני מבין שאין לי ברירה, אז למה אני עדיין חושב שאני רוצה אחרת? או אני מבין שבכל מקרה אני אסבול, אז למה זה משנה לי במה אני סובל? מבין, זה אותו שאלה. תשובה, אבל אני בטוח בזה ב100%. תת מודע. תשובה, כי בתת מודע, סתם, בוא תקשיב. הרעיון הוא כזה, אוקיי, כי זה בעצם הזדמנות טובה להסביר את הרעיון של מחויב. מה זה נקרא מחויב? תשובה, מחויב זה דבר שאין לו הפך, אבל השאלה היא באיזה רובד אתה חווה את המחויב שאין לו הפך. עכשיו תסתכל טוב טוב. כאשר אתה מנצח בשחמט, הניצחון התבצע בדמיון, אבל לא בחושים שלך בפיזי, בחושים. מה אמרת? מה אתה עושה בדמיון? אז מה אם זה בדמיון? בדמיון? אז מה אם זה בדמיון? זה לא בפועל, זה לא... לא, אתה אמרת לו, אתה אמרת זה בכוח ולא בפועל. נכון. אבל למה? מה שמחויב בכוח, מחויב, אין צורך שיתממש לפוטנציאל, כי הוא מחויב כבר. אין אפשרות שיהיה אחרת, למה צריך? לא, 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 לא. זה כמו שתגיד, יש לי בית, אבל אני לא רואה שיש לי בית. יש לך את הכל, אבל אני לא... אם אתה יודע ב100% שיש לך בית, סליחה, אם אתה יודע שהכסף בכיס, אתה בודק אם הוא בכיס? אם עכשיו אתה בדקת הוא בכיס, אתה צריך לבדוק אם הוא בכיס. זה, כן. אבל לא, כי יש לך ספק. נכון. אבל אם אתה אומר, עכשיו בדקת, מה, לבדוק עוד פעם? אז לא תזוז מהדלת, כי אתה אומר, אולי היא פתוחה. לא, אתה צריך לבדוק שהיא סגורה. לא, אתה אומר, בדקתי, מחויב שהיא סגורה, סעלה. נכון? אבל זה לא... למה לא, למה לא? כי יש את הבפועל, אתה רוצה לראות את זה, אתה רוצה לראות... למה? אבל מחויב שזה ככה, מחויב. מה מחויב? מחויב שהוא ניצח, למה צריך לראות את זה? קודם כל זה מחויב, זה לא תחושה של 100%. למה לא 100%? למה לא? זה מצד השכל מחויב, מצד הגדרתו מחויב. זה מצד הגדרתו מחויב, כי מצד ההגדרה של חוקי המשחק הוא ניצח. נגיד לך למה. זה ניצחון מצד ההגדרה, יש פה עוד עניין, יש פה עוד עניין של רצון. עוד הצלות, עשיים. מה? יש הצלות. נו. זה לא מספיק לו. למה? זה אנחנו יודעים, השאלה למה. אז אני מסביר, אני מסביר, אני מסביר. יש איזה סוג של תעלות נוסף. אני מניח שיש איזה סוג של תעלות נוסף, שנותן לו השיגעון הזה. כן, אבל למה? לא, אבל איך יכול להיות שהוא מרגיש חיסרון, אם הוא בטוח שזה יקרה? אם אתה בטוח שמשהו יקרה, איך יכול להיות שחסר לך, עוד לא חוויתי אותו, אתה כבר רואה אותו מול עיניך קורה. שאלה גדולה. אז מה התשובה? איזה תשובה? עכשיו אני אתן את התשובה. אוקיי, לא, תגיד לי, אבל אמרתי את זה. לא, אם יש לך גרסה שאתה הולך לעמוד מאחורי, אז עכשיו תעמוד מאחורי. אוקיי, אז אני מסביר. עוד פעם. כי המחויב, אתה לא חווה אותו מצד החושים. עוד פעם. המחויב הוא רק מצד השכל, ולא מצד החושים. זה כאילו כמו... אני מאמין שלפי מה שאני מבין את חוקי המשחק, הרי אני צחתי אותו. אבל האם במו עיניך אתה ראית אותו שאתה ראית את זה? אתה מדמיין, אוקיי, בוא נדמיין שהוא זז, אוקיי, ואז לפי חוקי המשחק, אוקיי, אבל האם במו עיניך, בחוש הזה שמי שאתה נוגע בכיסא, ראית, הרגשת את זה? בחוש שאתה רואה בעין, ראית בעין? לא ראית. האמנת. עכשיו, בעיקרון, זה, בעיקרון, אנשים לא באמת רוצים לראות, כי השכל מספיק חזק. אבל אף על פי כן המחויב לא מילא אותך. זאת אומרת, נכון שאתה בטוח ב100%, אבל אתה בטוח ב100% רק בשכל ולא בחוש, הראייה לדוגמה. לדוגמה, מה, רנו? זאת אומרת, נכון שאתה בטוח ב100%, אבל אתה בטוח ב100% ברובד מסוים. ברובד של ההבנה האינטלקטואלית, אני בטוח ב100% שניצחתי אותו. אבל אם במה, אני ראיתי שניצחתי אותו, לא ראיתי שניצחתי אותו. ולכן לדוגמה, יכול להיות מצב שאתה תצא מהבית, תבדוק את הדלת אם סגרת, תתקדם כמה מטרים, תגיד רגע סגרתי, תחזור, תסגור עוד פעם, ושתלך לעבודה, ותגיד אולי לא סגרתי. למה, למה? כי אתה אומר, נכון שאני מבין, ואני אפילו אעשה לי סימן, אני אכנס לבית, אני אשלח אימייל, סגרתי, מבחוץ. נכון ששלחתי לעצמי את ההודעה לעבודה שסגרתי את הדלת אחרי שיצאתי מהדלת, נכון. אבל אני לא רואה, עכשיו רואה את זה שסגרתי, אני רואה את הדלת סגורה.
לא, אז אולי בסדר, אולי בלבלתי, אולי משהו. אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו לגבי. רגע, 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 אבל מה זה אומר? אבל זה לא מחויב. לא, זה מחויב, מה שבאתי להגיד זה מחויב באופן יחסי. זה מחויב מציאות באופן יחסי ל... מה זה בעצם אומר? שכשאני מדבר על להגיע למחויב, פול מחויב, שאתה רואה את זה, שומע את זה, מרגיש את זה, יודע את זה, רוצה את זה, מבין את זה, זוכר את זה, כל את זה, טועם את זה, הכל. שאתה בטוח ב-100% בכל הרבדים. לא, אני בטוח ב-100% שראיתי, אבל לא בטוח ב-100% שהבנתי. אני בטוח שהבנתי, אבל לא ראיתי. עכשיו, שתבין מה זה אומר. זאת אומרת, שאם עכשיו אתה רואה קיר, ואתה חווה חוויה ממשית, אתה צריך לחוות את המחויב האופטימלי, ממשי, יותר מהקיר, או לפחות כמו הקיר. עכשיו אם נגיד גם היית רואה, גם היית שומע, וגם היית מרגיש, וגם היית יודע, וגם היית מבין. וככה זה צריך בסוף. אתה כאילו בסוף צריך להבין מה שאתה לא רוצה, לא משנה מה תדחוף. צריך להבין שבראייה, בשמיעה, בטעימה, בהרגשה, בזיכרון, בדמיון, בכל הרבדים. זאת אומרת, אם אפילו לדוגמה אתה אומר, הבנתי שהכל אחד, אבל אני רואה הבדל בין הקיר לדלת, לא הבנת. זה בדיוק אותו דבר, כי מה בן אדם אומר, אני מבין פה שזה לא משנה שזה וזה אותו דבר, אבל אני רואה שניים. איפה אתה רואה? בעין. איפה אתה מבין? פה. יפה, זה בדיוק מה שאני אומר. זה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, אתה צריך להבין בכזאת עוצמה שאפילו החושים שלך לא היו משמעות נכון, מסקנה, שהשכל, מסקנה, יפה, אמרת. אתה אומר על זה יפה? כן, אתה לא אמרת משהו יפה, אמרת משהו שהוא מתחבר למשהו יפה. לא נקציא, לא נסחר. לא נסחר. הוא אמר משהו יפה, אני אסביר לכם, כי בסופו של דבר תגיד, אוקיי, רגע אחד. אם אני מבין בשכל שזה וזה אותו דבר, אז איך יכול להיות שבא אני רואה שניים שונים? הרי מי מנהל את החושים? השכל. אז אם בשכל אני אומר, איך אני רואה אחרי החושים? תשובה, כי השכל שלך לא מספיק מבין את זה. עכשיו, אם אנחנו נעשה השלילים, תבין את זה יותר בשכל, אתה תגיע לשכל פה, כי הרי מה בעצם אמרתי? שאתה צריך שהמחויב יהיה אצלך גם בחושים וגם בשמיעה וזה. עכשיו, תגיד, טוב, אז איך אני עושה את זה פרקטית? איך אני יכול לשכנע את החושים שלי, שכשהם מסתכלים פה, מסתכלים ושם, שיראו אותו דבר? איך אני יכול לעשות כזה דבר? נכון? כי אם אני אומר, כי אם אליעד אומר שצריך שהמחויב יהיה גם בראייה פיזית, אז איך אני יכול פיזית לגרום עצמי לראות את אותו דבר? אז תגיד, זה אחד, זה שתיים, זה לא אותו דבר. איך אני משכנע את הראייה? תשובה, אתה צריך לשכנע את השכל. תגיד, רגע, אבל הנה יש מצב שחוקי המשחק אמרו לי בשכל משהו, ומאחר שלא ראיתי את זה בעין, זה לא מספק אותי. מה המסקנה? שרמנו את השאלה? לא, חלטתי. תסביר את השאלה שלך. אתה תסביר את השאלה. שזה לא מחויב ברמה יחסית, זה שניצחתי את המשחק. כלומר, עצם זה שזה לא קרה, ולא ראיתי את זה קורה, ולא חוויתי את זה. אז מה השאלה? אז מה השאלה? עוד פעם, כדי להיות מאושר, בוא נתחיל מהתחלה, יש לנו תמיד הנחות יסוד, וכל שאלה בגלל הנחות יסוד. כדי להיות מאושר, אתה צריך להיות בטוח ב-100% שהכל טוב. נניח. כדי להיות מאושר, אתה צריך להיות בטוח ב-100% שהכל טוב. שיהיה לך מחויב, שיהיה שהכל טוב. נניח. או שאין הבדל בדבר להיפוכו. נניח. עכשיו, מה ראינו מפרשיית השחמט? שיש מצב שאתה בטוח משהו בשכל, ואם אתה לא רואה אותו בעין, אתה מרגיש חיסרון. אז מה אמרתי? אתה יודע, לא רק שאתה צריך להיות בטוח שאין הבדל בין דבר להיפוכו פה, אתה גם צריך לראות את זה בעין. זאת אומרת, שאם לדוגמה אתה מסתכל לפה רואה בקבוק, מסתכל לפה רואה מפתחות, לא הבנת שזה אותו דבר. אתה עדיין לא חווה באופן מחויב של כל אחד. עכשיו אתה אומר, אוקיי, עכשיו לכאורה, זה ענה לשאלה שאומרת, אוקיי, איך זה יכול להיות? שאני מבין שאין הבדל בין בקבוק למפתחות, ובכל זאת אני חווה הבדל. תשובה, כי אתה רואה הבדל, כי עדיין החושים שלך רואה לך שיש הבדל. אוקיי, מה המסקנה הזו מאחד? שאני צריך לגרום לעיניים שלי לא לראות שתיים. עכשיו, אז מה בן אדם יעשה? אגיד, אוקיי, בוא נעצום את העיניים. הנה, נעצום את העיניים. לא רואה, אין הבדל. בוא נעצום את העיניים, נסתום את זה. אני לא רואה, לא ניגע בכלום, אין הבדל. למה זה לא עוזר? למה זה לא עוזר? כי בדמיון אני עדיין מסוגל לראות משהו ולראות משהו אחר. אז אתה גם צריך להבין עצמך למצב שגם בדמיון לא תוכל לראות שני דברים שונים. טוב, טוב, מה עושים? איך אני יכול לשכנע את הדמיון שזה אותו דבר? או בעין? אז אני אומר לך, תקשיב, לפני שאתה משכנע את הדמיון, קודם כל שכנע את העין, אתה רואה את זה? אתה רואה את אותו דבר? איך אני רואה? אתה רואה שניים שונים. מה התשובה?
התשובה אומרת, טוב, תחזק את השכל שלך. בשכל תבין עוד יותר טוב שזה אין הבדל, ועד כדי כך שאתה תהיה כל כך תבין שזה אין הבדל, עד כדי כך שלא תצליח לראות הבדל. כי השכל יותר חזק מהחושים. עכשיו, דבר נראה, זאת אומרת, צריך שיהיה לך שכל כל כך חזק, שאין הבדל בין דבר להיפוכו, עד כדי כך שלא תראה הבדל. עכשיו השאלה נשאלת, אבל בשחמט, אתה הבנת משהו בשכל, אף על פי כן, זה שלא ראית אותו בחושים, זה לא סיפר, זה היה חיסרון, נכון? עכשיו תסביר את השאלה. אז מה עושים? אז מה הפתרון? השאלה היא להגיע לסיפוק שבו אני כן... מה התשובה הקלאסית? תחזק את השכל. אבל הנה, חיזקתי את השכל, מה יש לי לעשות? אני בטוח בשחמט שניצחתי וזה לא מספק אותי. מסקנה, לכאורה מסקנה, הנה הוכחה שהשכל לא מספיק טוב. הנה, אתה רואה, אני מבין בשכל, לא מרגיש את זה. שהוא לא רק רצה לנצח. תשובה, מה? שהוא לא רק רצה לנצח. הוא רק רצה לנצח. הוא רוצה להוריד את ההגדרה שלו. לא, לא, נניח שהוא רוצה לנצח. הוא אומר, אני כמה שאני רוצה לנצח. ולנצח. אני בטוח בשכל שניצחתי, אבל אם לא ראיתי בעין, לא סומך על השכל. אוקיי, תודה רבה, יפה. מה? להשתיל אותו. אבל ניצח, לא משנה, אז מה אתה רוצה להשפיל אותו? אבל ניצחת אותו כבר. מה מעניין? אני רוצה להשפיל אותו. נגיד להגדרה לנצח, היא הייתה לא לאכול את המלך, אלא רק להביא אותו למצב שהוא לא יכול לזוז את זה. אז הוא נצח. אבל בהנחה שההגדרה אומרת לאכול את המלך, הרי לכאורה זה כבר קרה, אנחנו לא צריכים לחזור אחורה בכלל בתהליך. אליה, זה כמו הקטע של להרוג מישהו ולא לדעת אותו לסבול. יש אנשים שכאילו אומרים לו, אני לא רואה אותך מהר מדי. מי הבין מה השאלה? מי הבין מה שאלתי בכלל? שאלת איך לשכנע את הספר העדפות להבין שאני רוצה. לא, זה מושג כאילו שהספר לא צודק. שהספר לא מספיק חזק, אותו מהחושים. אני לא בטוח שזה העניין, זה העניין. לא בטוח שזה העניין. אז מה העניין? אוקיי, אז תמצא להסביר אחר, איך יכול להיות? לא, אני לא לך, שיגעון. להגיד שזה שיגעון. לא, במובן הזה שכאילו אני דוגמה רוצה להראות. אבל אם אין אפשרות אחרת, אתה כנראה מה שפספסת זה את ההנחת הסוד יותר מקדימה, שאומרת שאם זה מחויב, זה בטוח כבר קרה. כן, אבל כל... הטענה המקורית אומרת שאם משהו חייב לקרות, זה מבחינתך הוא כבר קרה. אם אתה לא יכול לא לדמיין את זה, אם אתה בטוח שזה יקרה, אתה לא יכול לדמיין את ההפך. כן, אז אתה לא יכול לנסות את ההפך, אבל זו טענה כלל אידיאלית. אבל יש אופנים, יש אופן של לנצח. אתה יכול לנצח מישהו ב-X, זאת אומרת, מה, איך יכול להיות שהמוח שלו לא מסוגל לדמיין את המלך נשאר על הלוח, והוא עדיין רוצה להוציא אותו? תשובה, כי בעין לא ראית אותו בחוץ. בעין, נכון שהבנת, אבל ראיתי, לא ראיתי. זה מבין, יפה. עכשיו, לכאורה, איך יכול להיות, אבל אמרנו שהשכל חזק מהחושים. כי ניצחת אותו תיאורטית, אבל לא בפועל. לא, אתה ניצחת אותו בפועל, וגם את הכסף שתקבל ניצחון זה בפועל. הכל בפועל. סיימו את המשחק לפני הניצחון בפועל. טוב, אתה גם יכול גם לנצח אותו בפועל, ולהגיד, אולי לא ראיתי טוב. נכון? גם זה יכול להיות. לא, אבל לא ראיתי, לא שמעתי את המלך נשבר, או לא שמעתי את השבירה. נכון? לא, אל תגיד לי אם לא ניצחת אותו בפועל. בפועל ניצחת אותו. לפי חוקי, מה שיחת חידו? שחמה? מבחינת חוקי המשחק ניצחת אותו. אתה רוצה לשמוע? לא, אבל למה? אתה מבין את השאלה בכלל מלכתחילה? אני יכול להגיד לך למה אני הייתי רוצה את זה. אתה לא הבנת מה השאלה בכלל. השאלה היא, זה שאתה רוצה את זה, השאלה כיצד לא עמוד נמציא לכם. כיצד רצית את זה אם זה מחויב שזה יקרה? איך יכול להיות שמשהו שאתה בטוח שצריך לקרות, אתה עדיין רוצה שיקרה? זה לא מחויב. אבל איך יכול להיות? אבל אתה בטוח שזה יקרה, למה יש אופציה שלא? כנראה יש אופציה. השכל בטוח שניצחת? אז איך יכול להיות שלא מספק לך כי לא ראית בעיה? השכל יודע שסגרת את הדלת, אז איך יכול להיות שומר, אבל אני לא רואה בעין סגור. אבל מה לא בטוח? בטוח. מה לא בטוח? בטוח. עכשיו, יותר מזה, יותר מזה, כי בעין דלת אתה יכול להגיד, הזיכרון אולי טועה. אבל בשחמט זה מחויב מצד ההגדרה של חוקי המשחק. הנה, מחויב מצד ההגדרה. ובכל זאת, אתה לא חווה אותו כמחויב. יכול תמיד להיות משהו של... מה יכול להיות? יש הגדרה של המשחק? כן. ניצחת? כן. זהו. לא מספיק, אני רוצה להשפיל אותו כבר. אבל השפלת אותו כבר, מצד ההגדרה, ניצחת. ניצחתי, אבל לא... יש לי צמאון. לא, מצד ההגדרה לא ראית. אני תחשסה. אבל למה לא ראית? מצד ההגדרה לא ניצחת, זה מה שאני אומר, כי ההגדרה היא לאכול את המלך. לא נכון, אתה הגדרת הגדרות חדשות, אבל נכון, ההגדרה לאכול את המלך, ואכלת את המלך כי אין שום אפשרות שלא תאכל אותו. יש אפשרות שלא תאכל אותו? לא.
אתה מסוגל לדמיין אפשרות שלא תאכל אותו? אז אכלת אותו. כן. אז זה גם אמרתי, אכלת אותו. אני רוצה לחוות את זה. אני רוצה לחוות את זה. אבל חווית את זה, אם השכל מבין, איך יכול להיות שאתה לא חווה את זה ב-100%? כי זה לא הגיע לזה, זה כמו... אתה הבנת מה השאלה בכלל? כן, אתה מאמין לחושים, לא משהו. יפה, אז אמרנו שהוא מאמין לחושים. אז אמרנו, אוקיי, אז מה זה אומר? שאיך מבין את המחויב, גם בחושים. אבל אז אתה אומר, רגע, אז מה עשינו? אז עוד פעם עכשיו יש פה סיבוך. כי אם אתה מצד החושים, אז עכשיו איך תהיה מאושר? איך תשכנע את החושים? אז אני אומר, תשכנע את החושים עם השכל. מה שאמרתי בעצם שהחושים יותר מחויבים מהשכל? זה מה שהחושים יכולים להטיל וטו על השכל. אבל מה אנחנו תמיד אומרים? שהשכל יותר חזק מהחושים. אבל הנה פה יש לנו מקרה לדוגמה שהשכל בתור במשהו, החושים לא מפריעים לך לחוות את זה. זה לא מספיק מחויב כאלה. למה? למה לא מחויב? מחויב את הגדל על התור של המשחק. כי אמרנו, כי אני זכר לא מספיק. למה? הוא, בהרגשה שלו הוא ניצח. עם זה אין בעיה. לא, זה לא נכון. זה לא נכון. ניצח באופן חלקי. ניצח? באופן חלקי. מה זה חלקי? חלקי. מה בטוח? מה נצח? כי מה חסר? כי הוא לא ראה בעיה. לא חווה, אבל איך יכול להיות שלא חווה? אבל השכל אומר לך ניצחת, מה אתה עושה, למה אתה צריך לראות? אם תסבור לי אחרי זה עומד, אבל לא הייתי שם. למה אתה צריך לראות? לא, כי אתה לא בטוח שהוא עומד, אבל פה זה נכון מצד ההגדרה, פה מצד ההגדרה ניצחת. זה באמת מה ש... כי הוא יותר, אני אגיד לך, אני הרגשתי זה עכשיו. הרגשתי זה עכשיו. הרגשתי זה שכאילו אתה יותר מאמין לחושים מאשר השכל. אבל איך יכול להיות, אם השכל בטוח במשהו, מחויב מצד הגדרתו, איך יכול להיות שחושים לוקחים? מי לוקח? אז, וזה, מי לוקח? כן, אתה מבין את החושים. יש לנו שכל שבטוח במשהו מחויב. יש לנו חושים שלא, שבספק. מי לוקח? השכל המחויב או החושים? יש אפשרות, כי יש אפשרות שהשכל יסתיר את עצמו וימליא את החושים. רגע, אבל זה לא... לא, איך יכול להיות אבל? כל הטענה המקורית שלי אומרת שכשתהיה בטוח במשהו מחויב, החושים לא יתפקדו יותר. אני אגיד לך את הדוגמה. אתה שמעת במה יותר את הדוגמה? רגע, אני פתאום, זה הייתי לפני קרב, יש לי טענה, פתאום התעוררתי, אמרו לי, וואלה, ניצחת. ולא רק את הקרב. אני אומר, לא, זה ניצחתי. כי זה לא בטוח מצד ההגדרה. כי אתה לא בטוח מצד ההגדרה. אבל אם אומרים לך, למה ניצחת כי הוא לא הגיע? אוקיי, ניצחתי. הוא לא פה. מצד ההגדרה ניצחת, נכון? אתה אומר, איך ניצחתי? כי הוא לא הגיע. אתה לא צריך לראות שהוא לא הגיע. הוא לא הגיע. לא, אני לא זוכר, אבל אני לא ראיתי. אם יש משהו שהוא מצד ההגדרה נכון, אין לך ספק. האם זה משהו שמצד הגדרתו נכון, אבל בכל זאת הוא לא ממלא אותך בכל תחום שלך. נכון, לא 100% זה לא... איך יכול להיות אבל שהשכל בטוח במשהו ב-100%, אף על פי כן אתה לא חווה אותו ב-100%, אלא אתה אומר, לא ראיתי, לא מספיק לי. שאלה. אז מה התשובה? אז אני מסביר שהשכל בטוח ב-100%, אבל זה לא ה-100% שאני מדבר עליו, כי השכל בטוח ב-100% רק כאשר הוא מאמין לעצמו. שכל בטוח ב-100% כשהוא מאמין לעצמו שהוא הביא את חוקי המשחק, כשהוא מאמין לעצמו שהוא פועל לפי חוקי המשחק, יש הרבה אמונות מאחורי ההבנה הזאת של ניצחתי ב-100%. כשאני מדבר על להיות בטוח ב-100% זה בלי שום הנחת יסוד. אני לא מניח שום הנחת יסוד ואני בטוח שזה ככה. זה בגלל שהוא מאמין. רגע, מה? זה בגלל שהוא מאמין. אני בא להגיד שהמצב שהוא בשחמט בטוח ב-100% בשכל, הוא לא באמת בטוח ב-100% בשכל, למה? כי השכל עצמו יודע שיש המון הנחות יסוד מאחורי הבטוח ב-100% הזה. נו, אבל זה לא זה מאמין. כן, כן, אמרת את זה קודם, נכון? כן. יפה, אני שמח. היה לי ספק. כל יום שאתה תלוי את עצמך, תגיד, אבל אמרתי את זה כבר קודם, בסדר. תגיד שאתה מחפש את עצמך בחדר, ואתה אומר, זה אני, לא חיפשתי. בסדר, עכשיו גילית שזה אתה. אני מכזה דבר, אני רק רוצה לחדד, אני רוצה לחדד, בטוח ב-100% זה דוגמה טובה, שהוא בטוח ב-100% במשהו, אבל עדיין הבטוח ב-100% תלוי בהנחות לעשות כל שם. מצד נכון, מצד זה שאתה מאמין לשכל, ואתה מאמין שחוקי המשחק נכונים, ואתה מאמין שזה חוקי המשחק, ואתה מאמין שאתה זוכר את חוקי המשחק, ואתה מאמין ש... מצד זה אני בטוח שניצחתי. אבל יש מאחור המון אמונות. למה מצד זה שאני יודע חוקי המשחק, מצד זה שאני יודע... אתה לא תבל מהחוז שהם נכונים, אולי בלבלו אותך בחוקי המשחק, אולי הוא רק עושה כאילו הוא נכנע, ובאמת בכלל הוא כזה משחק, יש חוקי המשחק אחרת. אם אני מאמין, אני מקווה לו. אה? אם אני מאמין, אני מקווה לו. עוד פעם? מה זאת אומרת אני מאמין? השכל צריך להאמין לעצמו שהוא
אבל שורש האמונה זה כבר... נכון, נכון. כשאני מדבר על אתה צריך להיות בטוח ב-100% שאין הבדל מדבר להיפוכו, זה לא, טוב, ישבתי, קרא לי את הספר לראות אלוהים, אני מריץ אותו בראש מהר, וואלה, נכון, אין הבדל מדבר להיפוכו. זה לא להאמין שאין הבדל מדבר להיפוכו. זה מה אתה צריך? זה לחוות את זה, זה לדעת. איך אבל? לא על ידי אמונה. איך? בהיפוך שלו. בהיפוך שלו. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שהבטוח ב-100% שאני מדבר עליו, זה בטוח ב-100% שאין שום אמונה מאחריו. כאילו, אני בעצם, הדוגמה הזאת הייתה לחדד את מה זה נקרא בטוח ב-100%. שאתה בטוח ב-100% שאין הבדל בין טוב לרע, או בין דבר להיפוכו, אבל לא בגלל ש, או אם נאמר ש, אז אני בטוח ש. לא. אני בטוח ש, ולא מסוגל לחשוב הפוך, בלי שום... לא קשר לשום דבר לך. ואז, לא שולך להגיד דבר, ואז אם אתה כל כך בטוח, אתה כבר לא יכול לראות בעיניים, כאילו, כמו נגיד שאני יוצא לך את העיניים, אתה יכול לראות, אתה לא יכול לראות. אתה מבין? כאילו אני חותך את ה... נגיד לדוגמה שבמוח, העין משדרת משהו למוח, באמצע עושים קצר. לא יכול לראות, אין אפשרות. כאילו, המקום שאתה הולך ונהיה אמיתי עם עצמך וכו' וכו', אתה מגיע למקום שאתה כאילו ממש חותך, את המחשבות, המחשבות מפסיקות להופיע. ואם אתה לא יכול לחשוב, אתה לא יכול לראות, אתה לא יכול זה, אתה לא יכול שם, הרבה דברים אתה לא יכול. מי הבין? מה את הבנת? לא יודעת. מה אתה חושב שהבנת? בגלל מה, כל הדיון הזה? כן, מה הבנת? מה המסר? המסר הוא... לא, אני הבנתי את המסר הזה, איזשהו... המסר חושב שעמד, כן, זה המסר. אלא אם כן, אתה פתוח איפה שתנצחו. בצורה פשוטה, מה שנקרא, גם כשאתה מרגיש, חווה שאתה בטוח במשהו, זה על סמך אמונות מסוימות. אתה בטוח או לא ממש בטוח? בטוח. להגיד אני בטוח במשהו זה נובע מאמונה. לא משנה איך צלב את זה. אתה הבנת? כן, נראה. המסר? המסר הוא שכשאני מדבר על תהיה בטוח, אתה בטוח ב-100%. בטוח ב-100% פירושו, שאם אתה אומר כן כי, אז אתה לא בטוח ב-100%. אתה בטוח ב-100% שניצחת? איך בגלל שניצחת? כי. אז אתה לא בטוח. יש משהו שאתה בטוח בו שאין לו כי. בלי כי. זה נקרא מחויב מצד עצמו. אפילו לא מצד הגדרתו, לא מצד משהו אחר. אם נגדיר את חוקי המשחק ככה, אז לא, אין אפשרות אחרת. אז אתה בעצם אומר שדרך המחויב שלך, אתה באמת, בצורה מטאפורית, אוכל את המלך, חובש את זה, אכל את המלך. ובאופן יחסי, דרך זה שיש לך מחויב בראש של אכלת, לכן כאילו אכלת. אני רוצה להגיד עוד משהו לגבי זה. יכול להיות אחר כמו שדיברנו, אני חושב שלפעמים יכול להיות אפשרות שגם הוא ייהנה גם לראות אותו מתבוסס בדרמו. אני לא מסכים איתך, אז אתה לא הבנת כנראה איך הוא דוברים. אני באתי לא דבר. לא זה, הוא גילה את זה. כי ברגע שאתה בטוח במאה, הרי כל מהות הדיון פה זה האם כשאתה בטוח במאה, האם כאשר אתה בטוח במשהו 100%, האם אתה עדיין צריך לחוות, האם אתה עדיין יכול לחוות שהוא לא קרה? אני רוצה לראות אותו מתבסס בדבר, אתה רואה אותו מתבסס בדבר, כי מחויב לך שזה קרה? לא, זו ההנחה לגבי מה שהנחת, לגבי מה שהוא אמר. אני אומר שבנוסף למה שאמרת, יכול להיות, יש לו עוד רצון נוסף. אבל זה כבר יתמלא בעצם זה שמחויב ושהוא ניצח. לא נכון, אני לא חושב. אתה לא, אני אומר שכן. בסדר, אני חושב שיש רצון. אני אומר לך שביום, שיהיה לך מחויב משהו, נגיד יהיה לך, נגיד מה אתה רוצה להיות? אני חושב שיש. מה אתה רוצה להיות? סופרמן, בסדר? רוצה להיות סופרמן? אז נגיד, ביום שיהיה לך מחויב ב-100% שאתה סופרמן, ואני אגיד לך איך אתה בטוח, ולא תצטרך להגיד לי כי, זאת אומרת אתה בטוח 100% שאתה סופרמן, באותו יום גם אם יקשרו אותך בשלשלות, אתה תרגיש שאתה סופרמן. אתה לא יכול לראות את השרשרות, אתה לא יכול לראות, אני סופרמן, לא מבין מה אתה אומר, אני לא יכול לחשוב אחרת. למה? כי זה לא אני בטוח שמשהו כי. איך אתה בטוח שהחיים שלך טובים? כי... רגע, מה זאת אומרת? חיים שלי טובים? איך אתה בטוח? כי יש לי. אז אתה לא בטוח שהם טובים. גם רע לך, איך אתה יודע שרע לך? מה זאת אומרת? כי... אתה לא בטוח שרע לך. שלהם רע לו, הוא לא אומר כי, ושטוב לו, הוא גם לא צריך את הכי. הכי בעצם מחליש אותה כמה אתה בטוח. אם אתה אומר שאתה בטוח נקודה ודאו, ואתה לא חושב אפילו... אז למה אתה אומר לעצמך? למרות שאם אתה בטוח ב-100%, אתה גם לא צריך להגיד אני בטוח. אתה אומר שאתה בטוח למשהו שאתה בטוח? זה, כאילו... בתוך 100%, למה אתה צריך להגיד את זה? כאילו... אם מישהו שואל אותך, אתה בטוח, כן, ואין שום אופציה אחרת שזה יקרה. אם מישהו שואל אותך, אתה בטוח במשהו שאתה בטוח ב-100%, אתה לא הבנת מה הוא שאל. אומר לו, מה?
לא הבנתי. אוקיי. נגיד שמישהו יגיד לך עכשיו, בבקשה, תמליך לי את המוזיקה. מה את אומרת לו? איזה מוזיקה? מה לך את המוזיקה? נו, את לא שומעת את המוזיקה. לא, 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 אני לא מבינה מה את אומרת. את המוזיקה, אין, לא שומע את המוזיקה, אני לא יכולה להדליך אותה. אבל זה גם לא דבר. זה דוגמה יחסית, אני בא להגיד שאם את בטוחה ב-100% במשהו, את לא הבנת מה שאלת. מה, כאילו את לא מסוגלת לדמיין, הרי שאלה, תשובה זה על שתי אופציות. תשובה זה, אתה יודע, זה ככה ולא אחרת. האם אתה מאושר, נגיד שאתה אומר, כן. אז יכולת לדמיין שאתה סובל, נכון? אז אתה לא מאושר. אם אתה מאושר, אתה מאושר 100%. בטוח, 100%. אתה הבנת מה שאלתי, נכון? ברור, הבנתי, אמרתי לך שאני מאושר. אז אם הבנת מה שאלתי, אז אתה לא מאושר ב-100%. כי אם אתה מאושר ב-100%, איך יכולת להבין מה שאלו אותך? כי יכולת לדמיין סבל, יכולת לדמיין סבל, אז אתה לא מאושר ב-100%. אז כאילו אתה שואל אותי אם אני מאושרת, ואני מאושרת בטוח, ואני כאילו לא מבינה במה אתה שואל. נכון. זה גם שואל את עצמך, האם אני מאושרת? אם את שואלת השאלה, או אומרת אני מאושרת, בשניהם את לא מאושרת ב-100%. כן. אז זה לא אותה בעיה יש לנו שאתה אומר לחפש יתרונות וחסרונות בכל דבר, ואתה בשכל כאילו משכנע את עצמך שזה יתרון חיסרון, אבל בפועל אתה לא מרגיש את זה? נכון, נכון, אבל כאשר אתה מחפש פתרון יחסי, אז אני אומר לך, תקשיב, לא צריך 100%, תסתפק ב-50%, 90%, 80%, 20%, לא משנה, איך תצליח להשיג 90%, תבדוק חסרונות, יתרונות וכו' וכו'. למה זה טוב? כי זה נכון, זה לא טוב ב-100%, אבל אתה לא מחפש 100%, אני רוצה פתרון יחסי. אבל אם אתה אומר, תקשיב, אני רוצה להרגיש טוב, לא כי יש בזה יתרונות, כי אין לי טוב בלי סיבה בכלל. זה תרגילים אחרים. אבל זה קורה בפועל, כאילו אני... תראה, אתה אומר, אתה הרעיון שאומר, תחפש יתרונות וחסרונות, יחסים. הוא טוב, אנחנו אחרים יחסיים, הוא טוב כדי לספק לך תחושת טוב יחסית. אבל זה לא עובד. זה לא עובד ב-100%. לא, זה לא עובד אצלי בכלל. זה לא עובד. כנראה. ב-100% זה אפילו לא טיפה. לא. אפילו לא קצה קצה. לא, לא עובד. אוקיי, תשחרר. לא עובד. לא עובד, כי כנראה שה... אם הוא היה בטוח שזה לא עובד, איך אני יודע שזה קצה? אני לא מוכן לזה. אם הוא היה בטוח ב-100% שזה לא עובד, אולי יכול לדמיין שזה עובד, ואז לא היינו מנהלים על זה דיון. כמו שאנחנו לא מנהלים דיון על הפעילים שנמצאים פה, כי הם, מה אנחנו מדברים? לא עובד מספיק. אם אתה בטוח שזה לא עובד, לא עובד מספיק. לא עובד מספיק. לא עובד מספיק, למה? כי כנראה שה... כי כנראה שאתה רוצה מוחלט. כנראה שהשכל... לא, כנראה שהשכל... נכון, שתי סיבות. אני מבין את היתרונות וחסרונות. אבל לא תותו כלום. אפילו החסרונות שעולים על היתרונות, אבל ב... לא, לא, באמת עולים? באמת? כן. אתה מתכוון עולים בכמות, במספר, על היד. נכון. אבל באיכות... זהו. אה, בסדר. לא, אבל כאילו, עד שאני לא חווה את זה, כאילו... אני מסביר לך למה. אני מסביר לך למה. כי את התרגיל של החסרונות והיתרונות, אתה צריך לעשות אותו ברמה איכותית, לא כמותית. ברמה שאתה ממש תכתוב כל כך הרבה חסרונות בדבר הטוב, וכל כך הרבה יתרונות בדבר הרע, עד כדי כך שתרגיש שאתה רוצה את הרע יותר מהטוב, באופן יחסי. אבל אתה באמת צריך להוסיף שם כל כך הרבה יתרונות שהם באמת יתרונות. לא, מה היתרון ש... אל תמציא לי יתרונות, תביא יתרונות, יתרונות. תביא מה אני מתכוון. לא. מי יסביר לו? תסביר לו. תבנת, לא בסופר. אל תפחד, אל תפחד. אז מה, תסביר, תדמיין, תדמיין, תחשוב שהקשבת. מה? הוא אומר שהוא, אני שואל את השאלה, הוא אומר שהוא לוקח דבר רע, הוא מחפש איזה יתרונות יש בו. הוא לוקח את הדבר הטוב, הוא רואה איזה חסרונות יש בו, ובכל זאת הוא מרגיש, הוא מרגיש שזה לא עוזר לו בכלל, או כמעט לא עוזר לו. ורגע, אבל אם אני מבין שהדבר הרע יש בו הרבה יתרונות, אז איך יכול להיות שאני לא יותר מההפך, אז יכול להיות שאני לא נהנה מזה. מה יכול להיות? או שיש יתרונות, אבל לא מספיק איכותי. אתה לא באמת חושב שזה יתרונות, או אתה חושב שזה יתרונות 2%, זה כמו, אתה שם, זה כמו נגיד שיש לך במקום אחד 100 קילו, בצד שני אתה שם, נגיד, משקולת אחת של 100 קילו, קטנה 100 קילו, בצד השני אתה שם 100 משקולות, אבל של 20 גרם, זאת אומרת, יש פה הרבה יתרונות, יש פה, אבל זה רק 20 גרם, זה לא, אתה מבין? רגע, אתה אומר, מהנושא הקודם, אמרת, יש נושא של בטלות, נכון? אם תמצא מספיק חסרונות בדבר הזה, לכאורה, אתה מתנתק. מה, אתה תמצא חסרונות? בדברים הטובים שיוצאים לך מזה. נכון. לדוגמה,
אם אני נהיה שמח, זה רע כי. אם אני מרגיש שאני בעל ערך, זה רע כי. לא עובד לי. אז תסביר, מה רע בזה? מה רע בלהיות, מה לדוגמה יוצא לך שם טוב? שאתה מרגיש יותר מאושר? מה רע בלהיות מאושר? אז החיסרון של להיות מאושר. מה רע בלהיות מאושר? תמשיך, רע לי כאשר אני מאושר כי, אני לא רוצה להיות מאושר כי, תמשיך את המשפט, אמרת שאתה יודע מה, איזה חסרון, איזה חסרון זה בלהיות מאושר? כן, אני ארגיש רע אחר כך או משהו כזה? לא, מעצם זה שאתה מאושר זה רע. אני לא יודע. אז לא באמת מצאת חסרונות בלהיות מאושר? לא מצאת אותם. נכון. אז זה, לכן זה לא עובד לך. כי אין באמת, אולי אין באמת חסרון לזה? יפה, התחלת בין, אולי אין. מסקנה, מוח שלך לא מספיק קרימינלי למצוא חסרונות באושר. נו מה, אני משוגע? אדם להיות מאושר זה חסרונות. נכון. בסדר, אבל מסקנה צריך להשתגע עוד יותר. כי אתה לא בטוח 100%. מה החיסרון נגיד בלהיות מאושר? שאז אתה לא מרגיש שלמות. שמה? אם אתה מאושר, אתה לא מרגיש שלם עם עצמך. לא. כי כדי להרגיש מאושר, אתה צריך גם לדעת שרע לך. האושר יוצר תלות רגשית עם העולם הזה, אתה לא מבין את זה? ואז אתה נשאר לו בכלא. אתה יודע מה גורם לך לא להיות מאושר באופן אבסולוטי? הבחורה הזאת, אם היית אומר בגללה שמחי חתנה, אני אף פעם לא היית מאושר בחיים, במאה אחוז, זה היית אסונה אותה. אם היית אומר, אני רוצה אושר 100%, וכל דבר שהוא מרחיק אותי מהאושר 100%, אני שונא אותו, נגיד. אז היית שונא אותה, כי היית אומר כל פעם שהיא מחייכת אליי, היא ממלאת לי את החיסרון שלי בדרכים שאני לא רוצה אותם. היא כאילו מפתה אותך להישאר בגיהנום. אתה מנסה...